שלום, בפעם הקודמת דיברנו על פונקציה כהתאמה, כהתאמה מקבוצה שנקראת תחום, קבוצה של המקורות, לקבוצה שנקראת טווח, קבוצה של התמונות, ואמרנו שבפונקציה בהחלט יכול להיות שלשני מקורות תהיה אותה תמונה, אבל לא ייתכן שלמקור אחד יהיו שתי תמונות. במובן הזה באמת פונקציה היא מושג לא סימטרי. בואו רגע ניקח את הדבר הזה, נזכור אותו, אולי נקטין אותו, נשים אותו בצד רגע. אז זה דבר חשוב לזכור ככה במשך כל הדיון, מה מותר ומה אסור לפונקציאליות. בואו נקשר את זה רגע אחד לאיך שראינו פונקציה בהתחלה, כמין מכונת חישוב כזה, מין קופסה כזאת שנותנים לה בצד אחד מקור, והמקור צריך להיות מקור חוקי, כלומר מהקבוצה של המקורות שנקראת תחום. ואנחנו מקבלים את התמונה שלו, את נגיד f של x או g של x, תלוי איך קוראים לפונקציה. מקור תמונה, וזה בדיוק מה שעושים החצים האדומים האלה. וכמובן שלכל מקור שאנחנו ניתן תהיה תמונה אחת ויחידה. אבל יכול להיות בהחלט שיהיו שני מקורות שונים שנכניס ויתנו אותה תמונה. אז אמרנו, זה הדרך הראשונה שהסתכלנו על זה, ואחרי זה אמרנו, התאמה של כל מקור לתמונה יחידה. הדגשנו את זה והדגשנו את זה ואמרנו שבגלל זה זה לא סימטרי, ולתמונה היחידה שלו קוראים התמונה של המקור. זהו, עד כאן הגענו. עכשיו אנחנו רוצים קצת לראות את ההשלכות הגיאומטריות של מה פונקציה, מה לא פונקציה, להסתכל על זה קצת. אז את הדבר הזה ראינו כבר, ייצוג גרפי של פונקציה שציר ה-X תמיד מייצג את המקורות, ציר ה-Y תמיד מייצג את התמונות, ואנחנו יכולים לכל מקור לדעת מי התמונה היחידה שלו. ובגלל זה בפונקציה תמיד, זה לא כל ציור יכול להיות פונקציה, רק ציורים כאלה שלכל מקור יש תמונה יחידה, וזה אומר שבעצם כל ישר אנכי חותך את הקו שלי רק בנקודה אחת, לא בכמה נקודות, ורואים את זה פה בציור. אז בוא ניקח איזושהי פונקציה אחרת נגיד, בוא ניקח פונקציה ישרה, f של x שווה נגיד לשני x פלוס 1. זה נראה דבר כזה, השיפוע הוא 2 והנקודת חיתוך היא 1, 2x פלוס 1, ואנחנו רואים שזה באמת פונקציה. לכל מקור יש תמונה יחידה. זאת היא גם פונקציה חד-חד, כי לכל מקור יש רק תמונה אחת. לא ייתכן כאן שלשני מקורות שונים תהיה אותה תמונה. כלומר, לכל שני x'ים שאני אקח תהיה תמונה אחרת. אז זאת היא פונקציה אפילו חד-חד. ובאמת אפשר להפוך אותה, כלומר אפשר לחשוב על ה-x'ים כפונקציה של ה-y. לכל y שאני אקח, לכל תמונה, אני גם יכול להתאים את המקור היחידי שלו. בואו נסתכל על פונקציה שהיא לא חד-חד, נגיד פרבולה. אז f של x נגיד שווה ל-x בריבוע. נגיד פלוס 2 נגיד. אז זה נראה דבר כזה. ועוד פעם פונקציה, רק שלמינוס 1 ול-1 יש בדיוק את אותה תמונה, 3. אוקיי? למינוס 1 ול-1 אותה תמונה, 3. אז זה פונקציה שהיא לא 1-1, ובאמת אי אפשר להפוך אותה. אני לא יכול לחשוב על ה-x'ים כפונקציה של ה-y'ים, כלומר אני לא יכול להגיד מי מתאים ל-3, כי יש לו שניים שמתאימים לו, מינוס 1 ו-1, אבל זה עדיין פונקציה, היא פשוט לא 1-1. עכשיו נסתכל על משהו שהוא בכלל לא פונקציה, אני אצייר. אני בעצם אקח דוגמה של עיגול. x בריבוע
בוא נכתוב את זה ככה. x בריבוע פלוס y בריבוע שווה לנגיד ל 1. הנה עיגול. נדיר את זה קצת. עכשיו, העיגול הזה לדוגמה הוא לא פונקציה. קודם כל, בגלל שאם התחום שלי היה כל המספרים, אז יש מספרים שבכלל אין להם תמונה. אז מהבחינה הזאת זה גם לא עונה על התנאי הזה שלכל מקור תהיה תמונה. אבל היינו יכולים להגיד שהתחום שלנו רק מספרים בין מינוס 1 ל-1. ואז באמת לכל מספר בין מינוס 1 ל-1, יש פה איזה y'ים שמתאימים לו. הבעיה שזה לא y יחיד. בואו ננסה לעשות, נשים פה איזושהי נקודה. הנקודה הזאת, אז הנקודה הזאת אמנם, את זאת נרחיק רגע. הנקודה הזאת אמנם ככה, אפשר לסובב אותה על המעגל, אבל אין פה את התכונה הזאת של פונקציה. נגיד למספר חצי, שהוא פה בערך, האם זאת התמונה? אולי זאת התמונה. הרי יש גם את הצד השני. אז זה באמת לא פונקציה. בואו נכתוב כאן, נגיד נעשה את הקו הזה, הדוגמה שלנו של חצי. שמתי פה בדיוק קו בחצי. זה מראה שבאמת לחצי, אולי אם נתקרב קצת, נוכל לראות שזה באמת חצי. בוא נראה. הנה. ונשים את זה באמצע. אז לחצי יש גם את התמונה הזאת, וגם את התמונה הזאת. יש כאן קו אנכי שחותך את הצורה שלי בשתי נקודות, וזה כבר סימן שזה לא פונקציה.